טוב, בוקר טוב, תודה רבה. אז אם התחלנו ככה, זה באמת התפקיד הראשון שלי והמשמח ביותר זה להודות מקרב לב לפרופסור ציפי שכטמן ולחברי הוועדה ולמרכז הוועדה עודד מושריאן שיושב כאן על פועלם שאת פריה מפעל הזה אתם רואים בחוברת שנמצאת בחוץ ואצל, אני רואה אותה כאן, אצל רבים. אז באמת, אני חושב שזאת תרומה חוזרת וברמה מאוד מאוד גבוהה למה שהיוזמה, שתכף אני אומר משהו על הרקע שלה, עושה והוא להקל את מלאכתם של העושים בעבודת החינוך השכם והערב מבחינת הרקע המדעי של מה שהם עושים ואנחנו עומדים לשירותם בדברים האלה והצוות שפרופסור שכטמן עמדה בראשו הוא דוגמה מצוינת ואנחנו גאים בה לדבר הזה. אני אבל בעצם עומד כאן כ מי שצריך להציג בפניכם את האולם הזה ואת הבניין הזה שפתאום אתם מוצאים את עצמכם בו. זוהי האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים. אז מילה אחת או שתיים על האקדמיה, כי לא רבים יודעים בכלל שיש אקדמיה בישראל, אקדמיה למדעים, שלא לדבר על מהותה ואיך היא הגיעה לאן שהגיעה. אז האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים, שזהו ביתה, היא נוסדה לפני כ-55 שנים, על פי חוק של הכנסת, חוק האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים, והכנסת היא שכוננה את המוסד הזה על פי המלצה של ועדה שהקים ראש הממשלה דאז דוד בן גוריון, שהיה גם נוכח בישיבת הפתיחה של האקדמיה, והחוק שעל פיו מתנהלת האקדמיה קובע מספר תפקידים לגוף הזה שנקרא האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים. אני לא אמנה את כולם, אבל את הרלוונטי להיום אני אצטט, וזה לייעץ לממשלה בנושאים מדעיים. עכשיו, השאלה היא מה זה נקרא לייעץ לממשלה, ואני אגיד כמה מילים על איך התפתחה ההתייעצות הזאת בין האקדמיה לבין קובעי המדיניות ועושי המדיניות. הנושא הזה של ייעוץ לממשלה הוא בעצם איזה מענה לאיזושהי מסורת שהתחילה 100 שנה קודם לכן, בתקופת נשיאותו של הנשיא לינקולן בארצות הברית, שמצא שיש לו בעיה עם ספינות, בגלל שאז התחילו את ספינות חיל הים האמריקאי לבנות ממתכת, יותר נכון מפלדה, אז המצפנים שעל פיהם ניווטו את האוניות האלה, התחילו קצת לרמות ולא להראות את הצפון לאשורו, ואז הוא נעזר במדענים של תקופתו, והם פתרו לו את הבעיה, והוא החליט, זה סוג של דבר שמחייב איזושהי התארגנות יותר רחבה ויותר מתמידה, והוא באמצע מלחמת האזרחים הקים את האקדמיה
הלאומית של ארצות הברית, שקיימת כמובן עד היום, ושם הוא כתב וקבע שהאקדמיה תיעץ לממשל האמריקאי, לנשיא, בענייני מדע, והוא עוד הוסיף במפורש בחוק שעבר אז בקונגרס, שהמדענים שיעצו לממשלה על פי חוק זה יעשו זאת ללא תמורה. כלומר, הוא כבר אז קבע שכולנו נהיה מתנדבים בדברים האלה. אז פה במדינתנו הקטנה חיכינו, אפשר להגיד, את המסורת הזאת, והאקדמיה שלנו הוקמה באותה רוח של הקמת האקדמיה בארצות הברית. במדינות אחרות, למשל בבריטניה, הסיפור הוא אחר לגמרי, כי שם לא הוקמה, אכן הרויאל סוסייטי קיים מכוח הצהרה מלכותית, אבל זה לא נעשה בכוונת מכוון כמו בארצות הברית, וכאן אנחנו במסורת האמריקאית מהבחינה הזאת. אז מה זה נקרא לייעץ לממשלה? דרך אגב, לממשלה, קרי לא רק הממשלה שפועלת תחת הכותרת ממשלה, אלא לכל עושי המדיניות, כולל רשויות מקומיות וכיוצא באלו, והכוונה היא שהאקדמיה תעמיד את שירותיה. אמנם בחוק שלנו לא כתוב במפורש ללא תמורה, אבל זו הכוונה, ותעמיד את הידע שלה לרשות העושים במלאכה, במלאכת השלטון במדינה על כל רבדיו. האקדמיה איננה גוף מחקרי, זאת אומרת, היא תביא את דבר המדע לידיעתם ולשירותם של העושים במלאכה, אבל לא תעשה זאת מכוח מחקר שמתבצע כאן, in-house. אלא מה? הרעיון היה, כפי שגם באקדמיות אחרות הוא המצב, זה להביא לידיעת העושים במלאכה, מהי עמדת המדע בנושא א', ב' או ג'. נניח, שינויי אקלים, יש דעות לכאן ודעות לכאן, ו... העושים במלאכה רוצים לדעת כיצד להיערך לנושא שינויי האקלים, אז מבקשים מהאקדמיה שתביע באופן מוסמך ובלתי תלוי את עמדת המדע בנושא הזה, ואז העושים במלאכה יכולים לעזר בדבר הזה. אותו דבר חל גם כאן, ותחום אחד שבו יש הרבה עשייה שלטונית ואדמיניסטרטיבית מרכזית, זה נושא החינוך. והאקדמיה שלנו לפני כ-13 שנים הגיעה לכלל מסקנה שיש להעמיד את הפונקציה הזאת של ייעוץ לממשלה, או יש להפנות את הפונקציה הזאת לנושא החינוך במדינת ישראל, וככה הוקמה היוזמה למחקר יישומי בחינוך, שכשהשושבינים הראשונים היו האקדמיה, ויחד איתה משרד החינוך, בשעתו תחת הנהגתה של השרה לימור לבנת, וקרן רוטשילד, או הידועה גם בשם יד הנדיב, שהיא הייתה הצד המממן והמתחזק מבחינה חומרית את הפעילות הזאת, וכך התחילה היוזמה למחקר יישומי בחינוך. וכאן אני חייב להזכיר לטובה ובתודה עוד איש ממשפחת שכטמן, הלא הוא הפרופסור דני שכטמן, שלימים עלה על הבמה העולמית בצורה מאוד מבריקה ומשמחת, אבל אז הוא היה בעצם הכוח המניע, אישך
הכוח שהמניע שהביא להקמתה של היוזמה כפי שהיא היום, וגם עמד בראש ועדת ההיגוי שלה במשך מספר שנים. אז אם כבר בתודות עסקינן, אז אני רוצה גם להודות לדני שכטמן על מה שהוא עשה פה בשעתו. הוא מאז כאמור הלך לדברים חשובים וגדולים יותר, אבל התרומה שלו הייתה תרומה חשובה מאוד. היוזמה פועלת במספר מתכונות שונות, אבל העיקרית שבהן זה ועדות קונסנסוס, והוועדה שהגישה לכם כאן את המסמך דהיום ושבו נדון משך כל היום, היא ועדת קונסנסוס מהסוג שעליו אנחנו מדברים, שהיא קונסנסוס בשתי משמעויות. האחת היא שהיא צריכה להביא לעושים במלאכה את מהו הקונסנסוס המדעי בנושא שהונח לפניה, והפעם זה בין הורים למורים בחינוך העל יסודי, נושא שלכל הדעות יש לו חשיבות עצומה מרכזית בכל נושא, לגבי כל עיון בתחום החינוך. אז זה קונסנסוס במובן הזה שהוועדה צריכה להגיע אל מסקנותיה בקונסנסוס, בהסכמה כללית בין חבריה, אבל גם קונסנסוס במובן שאמרתי קודם, שהיא צריכה באיזשהו מובן לשטוח בפנינו את הקונסנסוס המדעי בסוגיה שעליה היא מופקדת. אז הוועדה הזאת שאנחנו מעיינים בדוח שלה היום, עשתה את שתי הפונקציות האלה בצורה ראויה לכל שבח, ואני שוב רוצה להודות. ומאידך גיסא ישנו משרד החינוך, שזה אלה שעושים במלאכה, והם לא מעטים מהם יושבים כאן, ואני רוצה להודות לכם שבאתם להשתתף איתנו בקריאת המסמך שהוכן על ידי הצוות, על ידי ועדת הקונסנזוס, ועל זה שפתחתם את לבכם למה שהאקדמיה אומרת, והיום המצב הוא שהממצאים שהיוזמה מביאה אל העושים במלאכה מתקבלים על ידי העושים במלאכה בברכה ובשמחה, ואני רוצה, וזה לא מובן מאליו. לא רק שזה לא מובן מאליו, התחלנו אחרת לגמרי. בתחילת דרכה של היוזמה, הפרה רצתה להניק, אבל העגל לא רצה לנוק. היום יש לנו הרבה יותר סימטריה בין הפרה והעגל, ויושבים כאן, לא רוצה להגיד, נציגים של העגל, זה לא יפה, אבל יושב כאן איתנו פה על המדען הראשי של משרד החינוך, פרופסור עמי וולנסקי, שהוא מסמל את הפתיחות הזאת, אתה מרשה לי להגיד את זה, מסמל את הפתיחות הזאת של העושים במלאכה של משרד החינוך לפעילות שהיוזמה של האקדמיה מציעה ומביאה לידיעת הציבור. אז תודה גם לך, עמי, גם על נוכחותך וגם על תמיכתך מהמשרד שם. ואני רוצה לסיים בתקווה שהמשרד ימשיך וייזום פניות אל היוזמה בנושאים שמעניינים אותו ושמעיקים עליו, המשרד סבור שדורשים ברור מהסוג שהיוזמה והאקדמיה יכולים לספק. הדיאלוג הזה בין הרצונות של העושים במלאכה לבין ההיענות של האקדמיה הוא דיאלוג חשוב מאוד, ואני רוצה לסיים בתקווה שהוא יתמשך ויתעצם, ו
עכשיו אני אשמח לפנות את מקומי ל... או שאת רוצה להציג את פרופסור וולנסקי, אז תודה רבה לכם, כל טוב ושיהיה לכם ולכולנו יום מעניין ומאלף, תודה.